מה? פרטי עלק. אבא! מה? אבא! די. מה זה? בוא, תביא לי בקבוק מים מאחורייך. למעלה. יש בזה קצת, אני אשתה את זה, לא צריך כוס. ככה, תגיד לי אמא. את השני תביא, פה יש דרך עוד, כן. זה מלא. אמא. אבא! צרפת. קחי. אני לא רוצה, תודה. מה? מה אתה רוצה לתת לי? סבא. לסבא, אני לא רוצה. איפה הידיים שלך? איפה? הלכת לשלם? שילמת? למה לא נכנס עד עכשיו? 10 פעמים היית שם כבר שעה. שילמתם אבל? לא! לא צריך. 10 שקל. מסכנים, יחסר לכם המתנפחים, לא צריך. לכו תקנו ארטיק.